השידור היומי, 13 באוקטובר 2011, יום חמישי, שעת בוקר בחוף גוטה, אשקלון. כאן צלם ים עם הסרף ריפורט וקטעי גלישה נבחרים. כשיצאנו מהים אתמול בערב, גובה גלים היה מעל מטר. היום בבוקר לא ציפינו להתעורר לגובה גלים של 50-60 סנטימטרים ומגמת ירידה מהירה מהרגיל. אבל זה מה שיש, ולפחות נשארנו עם תנאי גלישה טובים בבוקר. לאלו מכם שגלשו לבטח הבחנתם שהים במגמת ירידה. בשעה 11 גובה הגלים היה כבר כחצי מטר, ורוח צפון מערבית החלה לנשוב. הרוח צפויה להתחזק במהלך היום עד 11 קשרים ולהפך לצפונית. מחר יום שישי תחל עלייה קלה בטמפרטורה, מזג האוויר יהיה בהיר, רוח צפון מערבית עד 14 קשרים, וגובה הגלים יהיה נמוך מאוד עם תנאי גלישה גבוליים. בימים שבת וראשון ללא שינוי ניכר בתנאי מזג האוויר, אבל הים יעשה נמוך מאוד וכנראה ללא תנאי גלישה. אז זה הכל להפעם, לפניכם עוד קצת קטעי גלישה, המשך יום טוב לכולם, חג סוכות שמח, להתראות.